וואי וואי וואי, מה שיש פה. אז מה יש לנו פה? יש לנו לוטוס כחול מהמם מסרי לנקה. ויש לנו אפונת הפרפר, שזה פרח של חלומות, פרח של נשיות. ויש לנו את הדבר הזה, שזה פטריית קורסידפס, אורגנית, מהממת. תראו את הטריות שלה. תראו כמה שהיא... זאת פטריה שנותנת מלא חמצן לתאים ומלא כוח ופוטנציה. היא פשוט עוזרת לנו גם בביצועים ספורטיביים, גם להרגיש חיוניות ובריאות ומלאות תשוקה מדהימה. ויש כאן ורדים אורגניים מטורפים עם ריח מטורף. וואו. ויש ארטימיזיה וולגריס, שזה צמח שגורם לרחם שלנו לדבר ולרקוד ולשמוח ולהיות בשיא שלה. וכל הדברים המדהימים האלה הולכים להגיע ביחד עם קקאו בריטריט שלנו, עם עוד כמה פרחים מדהימים ושקדים וסוכר קוקוס ועוד כל מיני דברים מדהימים. 20 עד 23 במרץ, וברור שאתם מגיעות, ברור, הולך להיות מדהים. קקאו וחלומות.